מבשר עציון, משפחת פרץ היקרה, וכל האורחים הנכבדים, בני המשפחה, בני הבית שנמצאים כאן, ערב טוב, קהל קדוש. בעזר השם יתברך, בשם השם נעשה ונצליח, שהקדוש ברוך הוא יברך את כל הקהל שנמצא כאן, בכל הברכות כולם, ובכל מילה דמיטב, אמן ואמן. האמת, אני מכין תמיד את השיעור שלי לפני, והשיעור הזה הוא כבר היה מוכן. אני גם, היו פעמים שדרשתי חלק ממנו, היו פעמים שדרשתי הרבה ממנו, אבל לא ככה את כולו בנושא אחד, על אותו נושא חשוב מאוד, אולי הכי חשוב שיש בשמיים אצל הקדוש ברוך הוא. ולפעמים אני בא לשיעור ואני רואה את הקהל, אז אני אומר, אז לא נראה לי שהנושא שהכנתי מתאים לקהל שלי. אז אני מאלתר משהו, השם שפתי תפתח ופי יגיד תהילתך, רבות מחשבות בלב איש ובעצת השם היא תקום. בסופו של דבר אנחנו אומרים את מה שהקדוש ברוך הוא רוצה שכנראה נשמע אחרת ממה שהכנו. אבל היום אני חושב שככה היה לי סייעתא דשמיא גדולה מאוד, שמה שהכנתי הוא מתאים לבעלי הבית בול. רגע לפני שנכנס לכאן אליכם לתוך הבית, אז פגש אותי רבי אבי שהוא אמר לי דבר מאוד מרגש, שהיום היה צריך להיות הכנסת ספר תורה פה, גדולה מאוד, המשפחה מורחבת וגדולה, בן פורת השתבח שמו לרפואה, זה היה צריך להיות הודיה לאשתו, שברוך השם ראש חודש סיוון היה צריך להיות סעודה גדולה עם הכנסת ספר תורה, להגיד תודה רבה לקדוש ברוך הוא על, על החולי, על הצער, על האיסורים, על הקושי, על התקופה הקשה שברוך השם עברנו אותה. ואחר כך הוא המשיך ואמר לי, הרב, אנחנו היום עושים את השיעור לא לרפואת אשתי, כי ברוך השם יש לה רפואה, אבל גם נעשה, אבל השיעור היום זה לרפואת אמא שלי. אז אמרתי לו, מה? הוא אומר לי, עכשיו התור של אמא הגיע, ואני רוצה להגיד לך משהו. אמרתי לו, מה? הוא אמר לי, דע לך, אנחנו עוברים הרבה איסורים, הרבה מכות בנושא הזה, הרבה קושיים, אבל שדע לך, אנחנו לא מפסיקים לאהוב את הקדוש ברוך הוא. אנחנו לא מפסיקים לאהוב את השם יתברך. אנחנו נאמנים לו, אנחנו אוהבים אותו, ויותר מזה, דווקא בזמן הזה, כשהיום היה צריך להכנסת ספר תורה, ובגלל המצב אנחנו ביטלנו, אמרנו, טוב, תהלוכת ספר תורה, ביטלנו. אבל שיעור של תורה, לא נבטל. ואני כל כך רוצה להגיד לכם שהתמלאתי באותו רגע ב... שמחה מלווה בעצב. העם היהודי זה יום, זה יום הזיכרון, וכמה שעות אחרי זה יום העצמאות. העם היהודי זה חושך, ואיך שעובר החושך בא האור. העם היהודי זה קושי, ואחרי הקושי באה שמחה. העם היהודי זה עץ יבש, ואחרי כמה רגעים אתה רואה פרחים מלבלבים ופירות נופלים. והיה לי עצב על הסיטואציה, אבל עם שמחה שזכיתי, אני הקטן, להיות כאן במבשרת ציון, שלא הייתי פה תקופה די ארוכה. ואני נרגש לא פחות מהקהל שככה יושב כאן, למי שנרגש ככה לראות אותי כאן, כי אני חושב שלפני כל שיעור תורה ולפני כל דבר תורה ולפני כל הז'קט והכובע, אני חושב ש... צריך להיות אנשים, צריך להיות בן אדם. ולפני הכל בחיים, לפני הכל בעולם, המטרה של השיעור שלי, כמעט כל שיעור ושיעור שלי, גם שפעמים אני מתבטא בכעס רב על מה שקורה כנגד אותם אלה ששונא תורה ודת. בסופו של דבר אני אמרתי את זה, גם אם אני אראה אותם ברחוב, אני אקום, לחץ להם את היד ואני אומר להם שלום, ואכבד אותם ואנשק אותם, ואנסה להבין לליבם ולמה אמרו את מה שאמרו, אבל אני רוצה שתדעו לכם דבר אחד, אין שיעור שלי שאני כמעט לא מדבר על מידות ומוסר, כי מוסר קנית, מה חסרת? שיש לאדם מידות טובות, מוסר, דרך ארץ, ערכים, תאמינו לי, לא חסר שום דבר בחיים. והיום בשיעור הזה אני רוצה דווקא לדבר על מה שהכנתי, ועל מה שהקדמתי ואמרתי מקודם, מה זה, מי זה, אוהב השם באמת. על זה עונה רבנו בחיה בן פקודה בשער, בחובת הלבבות, ספר קודש,
אני אומר שזכיתי בתחילת התשובה של ללמוד אותו, ואני חושב שמי שלא למד את הספר הזה, יהיה לו קשה להגיע לדרגה של אהבת השם והבנה מה זה השם יתברך, כי יש שם שערים מיוחדים, שער הבחינה, שער עבודת האלוקים, שער התשובה, שער הביטחון. יש שם שערים, שער אחר שער, 10 שערים, כל אחד יותר מתוק מדבש. ושואל רבנו בחיה בן פקודה, מי זה אוהב השם? את מי אני שם בקבוצה של אוהבי השם? מי זה הבן אדם שאחרי 120 אני יכול להגיד, זה אהב אותי? אומרת הגמרא, יש אבא ויש לו ילדים. לפני שאבא נפטר, הוא תמיד קורא לאהוב מכולם. אם כולם נמצאים סביבו, הוא קורא לאהוב מכולם, לגשת אליו. ואנחנו כבר יודעים, אומרת הגמרא, על יעקב שקרא לבניו. וכל אחד אמר לו את מה שאמר לו, וכל אחד הוריש לו את מה שהוריש לו, וסיפר לו את מה שסיפר לו, ולחש לו את מה שלחש לו. אומרת הגמרא, כל אבא יודע מי הכי נאמן לו. כל אבא יודע מי ילד המוצלח. יש לך כמה ילדים, אחד יכול להיות פחות מוצלח, אחד יותר מוצלח, אחד יותר יפה, פחות יפה. לכולם תגיד אתם יפים, לכולם תגיד אתם מוצלחים, לכולם תגיד אני אוהב אותך. אבל בלב שלך אתה יודע מי הכי אוהב אותך. בלב שלך אתה יודע למי הכי אכפת ממך. בלב שלך אתה יודע מי זה שלא יעזוב אותך אף פעם. בלב שלך אתה יודע, לא משנה כמה הענשתי אותו, כמה פחות הבאתי לו. הילד הזה אני יודע, לא משנה מה יהיה. הילד הזה עד הנצח הוא שלי. אומרת הגמרא, וככה הקדוש ברוך הוא. והקדוש ברוך הוא אומר, אני רוצה לראות מי אוהב אותי. ואיך יודעים מי אוהב את הקדוש ברוך הוא? אומר רבנו בחיה, יש אנשים שנמנים עם אוהבי השם, עם האבות הקדושים שלנו, ומי הם? למי קוראים אוהב השם? לאחד ששר שירים, בורא עולם אני אוהב אותך? אחד שיש לו סטיקר על האוטו, תודה רבה להשם? זה אחד שאוהב את השם? אולי זה אחד שיש לו סטיקר יפה, אולי הוא איזה מראה אהבה, אולי הוא נראה אוהב. אני מכיר הרבה אנשים שנראים אוהבים, אבל כמו שאומרת הגמרא, הם אוהבים הכי גדולים. מי זה אוהב השם? מי זה הבן אדם שאתה יכול להגיד, ארי אורי, אני יכול להגיד לך בוודאות, הבחור הזה אוהב את הקדוש ברוך הוא. אני יכול להגיד לך שאני לא מכיר פה את האנשים שנמצאים כאן, אבל לפי מה שמעתי אפשר כבר להגיד מי אלו אוהבי השם. מי זה אוהב השם של רבנו בחיה? אומר רבנו בחיה, הנפש, אם יטיב לה הבורא תודה. אם אשתך עכשיו עברה את החולי הזה והיא התרפאה ואומר, אומר רבנו בחיה, ואתה עכשיו עושה סעודת הודיה, אומר רבנו בחיה, זה אוהב השם. הנפש, אם יטיב לה הבורא תודה. עשה איתי הקדוש ברוך הוא חסד. עד היום נסעתי על אוטו מקרטע, אני נתקע בכביש, והקדוש ברוך הוא שלח לי במקום חמור עם רגל, שלח לי סוס עם 4 רגליים. ואני אומר לקדוש ברוך הוא, אבא תודה שעכשיו השתבח שמו, יהיה לי מסגן, אני הסוס הזה ידער. החמור הזה גרם לי להזיע ובקושי להגיע. השתבח שמו, עכשיו הסוס הזה ידער, ויהיה לי גם 4 כיווני אוויר של השתבח שמו, מזגן, 16, על קור, מה, השתבח שמו. ואתה עוצר את הסוס ואתה אומר, בורא עולם, אתה התעפת איתי. אני מבטיח לך שהסוס הזה לא ידער לשום מקום תמה. מה שהבאת לי לרק לקודש, אבא, אני מודה לך. אבא, אני רוצה לפתוח מנגל היום ולהגיד לך תודה רבה על הסוס החדש. אשתי, ברוך השם, עברנו איתה מסכת גיהנום. והיא עכשיו יושבת פה, בריאה, בן פורה, תעלה, אבא, אני מכניס ספר תורה שלם בשבילה. אני לוקח סופר סתם, אני מזמין אולם, אני מביא סועדים, אני עושה סעודה, אני עושה תהלוכה, אני עושה הכל. אבא, למה? אני רוצה להודות לך על המתנה הזאת, אשתי, שהשארת לי. אומר רבנו בחיה, זה אוהב השם. לא להודות על דברים טובים זה כפיות טובה. להודות על דברים טובים שקרו לך זה הכרת הטוב לבורא עולם. אומר רבנו בחיה, זה אוהב השם. אבא שנותן לבן שלו משהו והבן שלו אומר לו, אבא תודה. אבא אני מודה לך. האבא הזה עכשיו לא קורא את הבן שלו באיזשהו מצב שהבן שלו מבקש ממנו, אבא תטיב איתי. אבא תטיב איתי, קשה לי. תוציא אותי מהחובות שלי. אבא מוציא אותך. ואתה אומר, אבא, אני ממש אוהב אותך, אבא, תודה רבה.
אני לא אשכח לך את זה אף פעם. ואתה גם מתנהג אחרת, אתה לא חוזר לסורך. אומר הקדוש ברוך הוא, דע לך, אתה אהוב שלי, זה אוהב השם. אתה מודה לי. הנפש אשר יטיב איתה הבורא, תודה. אתם מסכימים שככה אוהבים את השם? אומר רבנו ברכה, כן, זה אוהב השם. אבל זה אפילו לא גרם מאוהב השם האמיתי. אומר רבנו בחיי, אבל הנפש אשר יענה תסבול ולא תוסיף אהבה. אומר רבנו בחיה, הנפש אשר יענה הבורא, קדוש ברוך הוא מענה את הילד הזה וגורם לו לסבל ולא תוסיף כי אם אהבה. הילד הזה עם כל המכות שהוא קיבל מאבא שלו, עם כל הפצצות שהוא קיבל מאבא שלו, עם כל המכות הקשות והאיסורים הקשים מבית חולים לבית חולים, קופת חולים, בדיקה ועוד ניתוח ועוד קושי, כל הדרך הוא מתענה, הוא סובל, קשה לו. אבל מה הוא עושה? הוא מוסיף אהבה. אומר רבנו בחיה, זה אוהב השם. זה אהבה אמיתית לקדוש ברוך הוא. זה שעושים איתך טוב, ואתה מודה, אשריך. אבל שעושה לך השם רע ואתה מודה לו, זה מעל כל אשריך שבעולם. ממשיך רבנו בחיה ואומר, בקשיים, במצוקות, בכל הרגעים הקשים שלי, במועקות, אבא, אתה האהבה הכי גדולה שלי. ואני אוהב אותך כל החיים, אבא. אתה יודע, יש הרבה סיפורים בחיים של הורים שעזבו את הילדים, או ילדים עזבו את ההורים. אומר רבנו בחיה, כך אבא, שהילדים, או שהוא עזב את הילדים, או שהם עזבו אותו, והם רחוקים מאבא. אומר רבנו בחיה בשפה שלנו, אומר, לא משנה איפה יהיה הילד, לא משנה כמה, הוא נראה לו שאבא רחוק ממנו. הוא כל הזמן מחפש אחריו וממשיך לאהוב אותו. הוא לא שוכח לו שהקיום שלו כאן, זה מה שאומר הרמב״ם. למה אפילו אבא רשע יש חובה לכבד אותו? רמב״ם מפורש. למה? בגלל שהילד נמצא בכדור הזה בזכות אבא שלו. שלושה שותפים לאדם, אביו, אמו והקדוש ברוך הוא. וגם אם אבא שלך רשע, לא אמרנו, אומר רמב״ם, תאהב אותו. אהבה זה בעקבות הנתינה. אם אבא נתן, אתה אוהב. אם אתה ילד טוב, אז אתה מכבד, אתה אוהב. אבל רמב״ם אומר לכבד אבא כזה. למה לכבד? כבד אותו, כי בזכותו אתה כאן. קל קדוש. יום אחד הלכו שתי איכרים. בדרך. ועיקר אחד אומר לעיקר השני, למה אתה מסתכל עליה? לא יפה. אומר לו, לא הסתכלתי. אומר, אתה הסתכלת עליה. אומר לו, לא הסתכלתי. אומר לו, עיניי ראו שהסתכלת עליה. אומר לו, טוב, מה אתה רוצה ממני? העיקר, מה אתה רוצה ממני? אומר לו, אתה יודע, מי הסתכלת? אומר לו, על מי? אומר, על הבת שלי. וואי, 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 מכילה. אני לא התכוונתי. אומר לו, בסדר, לא התכוונת, עכשיו אתה יודע שזה הבת שלי, אל תסתכל עליה, בסדר? אומר לו, אתה יודע מה נראה לי? שאתה שקרן. אומר, אתה מה שקרן? אומר, אני ואתה חברים כבר איזה חודשיים, שלוש, אף פעם הסיפור הזה שיש לך בת. ועכשיו אנחנו בדרך לכמה עסקים. פתאום עוברת מישהי יפה, אתה אומר לי, זה הבת שלי? אומר לו, זה הבת שלי. אל תסתכל עליה. אמר לו, אתה יודע מה? תוכיח לי. אמר לו, תעמוד. אמר לה, ילדונת! אמר לו, בואי ביתי. והיא באה. אומר לו, אתה רואה? אמרתי לך שזה הבת שלי. אומר לו, ומה שמה? אמר לו, מה זה משנה מה השם שלה? ראית, קראתי לה והיא הגיעה. אמר לו, אתה יודע מה? נזורם איתך. אבל אתה רוצה להוכיח לי שהיא הבת שלך? לא צריך לקרוא לה בשם שלה. אמר לו, אז מה? אמר לו, תן לה סתירה. אמר לו, מה? אמר, תקה אותה. אמר לו, למה?
אמר, סתור לה בפניה. תעודת זהות אין לך. פספורט אין לך. הוכחה, מסמכים אין לך. אתה רוצה להוכיח לי? תן לה ספירה בפניה. אומר רבנו בחיי, סתר לילדה, לביתו, נתן לה סתירה, תח בפנים. היא בכתה וברכה. אמר לה, אתה רואה? זה לא הבת שלך. אמר לו, איך אתה יודע? אמר לו, ילד שאבא שלו מכה אותו, הוא נשאר במקום. ילד שמישהו מכה אותו זר, הוא בורח. אם היא ברכה, היא לא הבת שלך. אומר רבנו בחיה, מי זו אוהב השם? ילד שמקבל מכות מבור העולם ולא בורח. עומד במקום, כך אומר רבנו בחיה. אומר רבנו בחיה, בן פקודה. בן אמיתי נשאר גם אחרי מכות וסתירות. וכולנו פה גדלנו אצל אהבות לא קלים. במיוחד הירושלמים, בסרט ציון, ככה, אתה יודע, מרוקאים, קורדים, אנחנו גדלנו ככה, אנחנו גדלנו, לא, אנחנו לא, אבא, כל כפה של אבא זה היה צלצולים 14 חודש קדימה. זה היה עם ריבית, שנה ועוד חודשיים ריבית של צלצולים. מישהו פעם קילל את אבא? מישהו פעם ענה לאבא? אתה פעם, אתה חזרת לאבא מילה? אמרת לאבא, אני שונא אותך שתמות? מה פתאום? היית מקבל את העונש, עומד בפינה, סותם את הפה שלך. ובבוקר נכנס לאבא לחדר, מנשק אותו, אבא, אני אוהב אותך. אומר רבנו בחיה, זה בן אמיתי. קבל מכות וסתירות, אבל לא. כל משבריך וגליך, עליי עברו. נראה, הקדוש ברוך הוא, מתי אני מזהה את הבנים שלי? שעל כל הפשעים תחסה אהבה. שעל כל הקושי שהבאתי להם, והם מרגישים כאילו פושעים, כאילו רע להם. אבל הם אוהבים אותי. הם עדיין נאמנים לי. יהודי אמיתי, אוהב השם, שקשה לא עוזב. שטוב מודה, אבל שקשה הוא נשאר. אומרת הגמרא, כי הצדיק אף במידת הדין שמח. יש אנשים עוברים ייסורים מאוד קשים. אני אמר לי מישהו שיסורים של שלום בית זה ייסורים הכי קשים יותר ממחלת הגוף. בן אדם שעובר קושי בבית, השפלות, השפלות והשפלות. מה זה השפלות? אצל הבוחרים יש אוכל שנקרא אושפלו. זה לא כלום ליד השפלות שעובר ככה בן אדם. אם זה טעים זה הכי מר. אומרת הגמרא, מותר לך להיות עצוב בהשפלה. מותר לך לפקוט מהשפלה. אבל רגע אחרי שהושפלת, רגע אחרי שהתייסרת, תעלה את החיוך לקדוש ברוך הוא, תעלה את הפנים, תגיד אבא, גם זה ממך. והצדיק גם במידת הדין שמח. כי בצרות ובחוסרים, אומר הקדוש ברוך הוא, בודק אותך. האם אתה שלי? אם הפלתי עליך צרות וחוסרים, האם נשארת שלי? יש את הורי אנשים, נתקע להם האוטו, חמוץ, כועס. חבל שהנחתי בבוקר תפילין, אם לא הייתי מניח, הייתי מגיע, זה, למה? ככה זה, לא, אני לא, זה, למה, זה, כל הזמן כזה חמוץ, חמוצים, איך אמר ביבי? חמוצים, כל הזמן חמוצים, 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 כל הזמן חמוצים, כזה ברוטף חמוץ, לא חמוץ, חמוץ חריף כזה, לא המתוק, חמוץ, כל... מה נשמע, אומר לך, על הפנים, איך אתה אומר, איך הלד יותר טוב, איך אתה אומר, כן, סתם, על הפדיקאון, זה, איזה שווה, יש לך שיגה, יש לך, לא, כל הזמן פרצוף כזה, אומר הקדוש ברוך הוא, זה לא... זה אולי בתעודת זהות, הוא נחשב יהודי בן שלי, אבל... הוא לא אוהב אותי. הוא לא אוהב אותי. אני כל פעם שמדבר על הצדיקים שלנו, במיוחד על החכם מכל האדם, אני מתרגש מחדש. אני רוצה לכם בקצרה... מי היה אותו אדם שהרבה פה במבשרת, בירושלים ובכל העולם היהודי נקראים על שמו ושמו שלמה. שלמה כי שלמה מתוך שלום עם הקדוש ברוך הוא היה לו.
לא מעט שמות לשלמה המלך. אבל כל השמות שלו זה אהבת הקדוש ברוך הוא. ידיד השם היה. אהוב השם היה. כל הטוב שבבן אדם היה בבן דוד. היה בשלמה המלך. אומרת הגמרא, היה מלך אחד בירושלים שהיה לו הכל בכל מכל. ואם אתם רוצים לשמוע מה זה הכל בכל מכל, אני קצת אפרט לכם. מעבר לזה שלהגיד בכללי שהוא היה חכם ועשיר, בואו תבינו עד כמה חוכמה וכמה עשירות וכמה מזל וכמה מלכות הייתה לשלמה המלך. אומרת הגמרא, שלושה ספרים יש קדושים בעם ישראל, חכמים. שתבינו, יש גרל ספר משלה. גרל ספר משלה אומר, מכל הספרים שקראתי, זה, יש הקדמה אצל הגרא. הגאון מבין, כותב הקדמה על ספר משלה, שזה ספר שלמה המלך. תבינו, הגרא אומר שעל כל פסוק במשלה, אפשר היה לכתוב בשפה שלנו, טונות של ספרים. יעני, לא ספר, לא ספרייה, מסעיות שלמים של דפים על פסוק במשלה. כתב שלוש ספרים, והם משלה, קהלת ושיר שכולנו קוראים אותו רגע לפני שבת קודש, שיר השירים. אומרת הגמרא, עד היכן שיר השירים אצל הקדוש ברוך הוא, שנאמר וכתוב בה, נוח לקדוש ברוך הוא, יום שנכתב שיר השירים, כיום שנבראו שמיים וארץ. תבינו, בשפה שלנו, אומר הקדוש ברוך הוא, ביום שלקח שלמה המלך, דף, עת, והתחיל לכתוב לי את השירה הזו, שזה שמונה חלקים, שמונה פרקים, שזה רבע שעה של שירה בבית כנסת, ביום שהתחיל לכתוב שלמה המלך את השיר השירים, היה לי מרגש והיה לי שווה לברוא את שלמה שיכתוב לי את זה, כמו שהיה לי שווה ומרגש לברוא שמיים וארץ בריאת עולם. לא הייתה שמחה לקדוש ברוך הוא יותר משמחת כתיבת שיר השירים של שלמה המלך. עד שנאמר, ושמחת השם ואהבת השם שיר זה. השיר הזה, זה הדבר, זה השיר הכי, יש עכשיו שיר שאתה שמעת עכשיו יצא ביוטיוב חדש ואתה שומע ואתה שמח בו, ואתה מבסוט ואתה חורש עליו עד שאתה שורף אותו אחרי כמה ימים ולא בכל זה. זה היה השיר של הקדוש ברוך הוא שהוא היה הכי שמח בו. לא היה שיר לקדוש ברוך הוא שאדם יכל לכתוב, לשורר לו יותר שמח משיר השירים. שמה? בוא תשמע את כל הסודות. למה? אמרת דבר מתוק, הפרה. אמרת דבר מתוק. למה? תכף נעבור על זה בשיעור הזה, אצל משפחת פרץ האהובה, שגילו לי שהם באמת אוהבים אותי, אז אני רוצה להגיד לכם שאני, באווירה פה אני אוהב אתכם לא פחות. אני רק רוצה להסביר לכם משהו, להתרגש אתכם ביחד. מי זה שלמה המלך? מה זה אהבת השם? עד איזה דרגה ורמה שמרגיש לי ששיעור הזה, אני חושב, הכי מתאים לכותלי הבית הזה, לאנשים הדרים בבית הקדוש הזה. ואומרת הגמרא, שווה הייתה כל הבריאה כדי שיברא שיר השירים, שעד כדי כך הקדוש ברוך הוא אוהבו ומזמרו יום יום. בורא עולם יושב ושומע יום יום שיר השירים. יום יום בורא עולם שומע שיר השירים. מה יש בשיר הזה? וואלה, יוצא איזה שיר, אני יודע, עכשיו באורוויזיון, שומעים אותו שנה, שנתיים, שלוש, כבר שוכחים ממנו עד השיר הבא, נכון? חלס. ויש שיר אחד שכל הזמן הקדוש ברוך הוא שר אותו. ובערב שבת כל אומר שיר השירים, כך אומר הרי הקדוש, בא עליו הכתוב, מי שקורא שיר השירים בערב שבת, בא עליו הכתוב, שנכנס לשבת נקי מעבירות, בתנאי שעשה תשובה. עשה תשובה, אומר, אני לא חוזר יותר על האבא, אני יותר לא חוזר, היה לפני זה במקווה, היה לפי כמה דעות, מי שמחלל שבת, דינו כמו של גוי, חס ושלום, אבל אנחנו יודעים שאדם היה במקווה לפני שבת, נכנס לבית כנסת שר שיר השירים, אומר הרי הקדוש, היה בדעתו לעשות תשובה, כאילו לא עשה עבירות כל מחייו. עד כדי כך גדול שיר השירים. ואומר רבי עקיבא,
אומר רבי עקיבא, נכנס יום אחד בשבת לרבי אליעזר הגדול. זה היה החיים שלו. פעם תלמיד, לרב, הרב זה היה החיים שלו. זה לא כמו היום. השתבח שמו, זכינו שיש, אני מכיר הרבה רבנים שיש להם תלמידים, אומר לו, אתה אבא שלי. אומר לו, אתה כמו אבא שלי. אני זכיתי, אני לא רב של אף אחד. אני לא יודע מתי שאני אזכה להיות רב של מישהו. אבל גם אם אני לא אזכה, לא קרה כלום עם זה, ברוך השם, לא זו מטרתי, אבל זכיתי שיושבים פה שתי ילדים ירושלמים, שההפרש ביניהם הוא 3 חודשים, זה נולד בכיפור, וזה בחנוכה. לשתיהם יש אבות שיהיו בריאים, כפרה על אבא שלו, אבי שאני אוהב אותו, ואבא שלו אדם יקר מאוד. אבל זכיתי משתיהם לקבל הודעה פעם בשבוע, אבא שבת שלום, אבא שבוע טוב. הילדים האלה תמיד אומרים לי, אתה אבא שלי. זה אומר, אבא שלי יודע שהוא אבא שלי, אבל יש לי עוד אבא, זה אתה. וזה כל פעם שרואה אותי, בוכה. אומר, החיבוק שאני מקבל ממך, לא קיבלתי חיבוק כזה בחיים שלי. אני אוהב אותך כמו אבא שלי. כל פעם שאני רואה אותם, אני... ואלה שתי ילדים שלי. אומר הקדוש ברוך הוא, אומר רבי עקיבא, שנכנס לרבי אליעזר היה החיים שלו. היה שעזב רבי אליעזר, תקשיבו. תשמעו מה היה אמר רבי עקיבא. תראו את איזה אהבה הייתה פעם בין תלמידים לרבנים. יום אחד נכנס רבי עקיבא לרבי אליעזר, הרב שלו. ראה אותו על המיטה חולה. תשמעו פסוק שאמר עליו. בשבת קודש. אמר עליו, מי ייתן מותי תחתיך. הלוואי רגע לפני שאתה תיפטר, אני אפטר. חיים שלי בלעדיך רבי אליעזר זה לא חיים. רגע לפני שתעלה נשמתך, הלוואי שאני אעלה את נשמתי, שאני לא אראה את הקבורה שלך, אני לא אעמוד בזה. שם מובס שרת את בשרו, ואז מובס למה... לא ניכנס לזה עכשיו שאסור לשרוד את הבשר של האדם, אוי ואבוי, כן, ככה, אנחנו לא ניכנס עכשיו להלכה הזאת. ואז הוא, לא ניכנס ככה, אני לא רוצה להיכנס לזה כי זה שיעור שלם למה שרת את בשרו. הוא הרי אמר עליו, זה לא בן אדם. לא שרתי בן אדם. אמר לו, אז מה, אמר, שרתי ספר תורה. אני עברתי את עצמי, אני עברתי את זה על ספר תורה, לא עליו, הוא לא בן אדם. הוא ספר תורה מלך על 2, שכל המזכה את הרבים אינו נחשב כאדם. הספר תורה מהלך על 2. למה? כל מה שאנחנו עכשיו לומדים מאיפה אני? מהתורה. ואם אנחנו... אין מי שיקרא אותה, היא יתומה, בארון. היא רק כתובה. תורה, יש אותה כדי ללמוד ממנה. והגדולה שלה היא ללמד אותה. לכן המעלה של מי שעושה שיעור תורה ומזמין שיעור תורה ומזכה את הרבים בעוד שיעור תורה, אין מעלה גדולה ממנה. ואומרת הגמרא, יום אחד נכנס אליו בשבת ושמע אותו שיר, שר שיר וניגן, סמכוני בשישות רפדוני בתפוחים. נכנס הביתה, שמע את הרב שלו שר בשבת שיר. איזה שיר הרב שלו שר? שיר השירים. אמר לו רבי עקיבא, רבי אליעזר, שבתי, איזה זמרה בפיך. אמר לו, איזה זמרה, זה שיר השירים, איזה שמחה זו. אמר לו, אבל תגיד לי, שמחוני בעשישות, רפדוני בתפוחים? מה המשמעות של זה? אמר לו, שמחוני בעשישות, רפדוני בתפוחים. אמר לו, זה השכר לעולם הבא של יהודי שאוהב את הקדוש ברוך הוא. מי שאוהב את הקדוש ברוך הוא יגיע למעלה, יהיה לו גן עדן, יהיה לו עולם שלם, הוא יבין כל מה שהוא עבר פה, זה היה 1,000 שנים בעיניך כיום. זה היה חרטה, זה היה חלום, איך עברת אותו? אומרת הגמרא, והתחיל רבי עקיבא בוכה בשבת. אמר לו, אל תבכה בני, שגם אתה יש לך חלק בפסוק הזה, במשפט הזה, גם אתה יש לך עולם הבא. אמר לו, לא על זה אני בוכה.
על העולם הבא שלך, שהוא לא כמו שלי, איך אתה אוהב את הקדוש ברוך הוא. איך אתה אוהב אותו. יש הרי אסור לבכות בשבת. איסור לבכות בשבת. אבלים שבת, יוצאים מהאבלות, חוזרים במוצש. לא עלינו. אבל השולחן ערוך אומר שאם זה בכי של שמחה, מותר לו. מפה אתה לומד, רבי עקיבא לא עבר על שום תורה, חס שלום. כל הגמגה, אם שרת, ספר תורה זה. ואם בכה, מתוך שמחה. אומרת הגמרא, דרך אגב, מי שפעם אמרו לי, מה, אתה יודע, זה לא... לבכות בשבת, אין שום. אז אני הבאתי את המקור, משנה ברורה, סימן רש פי חט. שאום אביא, שאם הדמעות שלוש הרבה שמחה, מותר שיבכה. מתוך שמחה מותר, אדם שותה יין, יש כאלה שותים יין, מתחילים להרביץ. הם מתחילים כלל, לא עלינו. יש כאלה שותים יין, מתחילים לבכות. אני מכיר את זה מקרוב, אני שותה קצת יין, הדמעות שלי כנערות זורמים, כל הנחלים זורמים אל הים, והדמעות שלי השתבר שמו. אז מה, מתוך שמחה מותר. אם אתה יודע שחס שלום אתה שותה יין ואתה נכנס לעצבות או לזכרונות לא טובים, אל תשתה. למה? אם אתה יודע שזה יעשה לך אהבה, שמחה, אבא, אתה יודע שחזרתי בתשובה, אתה יודע שהבנים שלי כאלה בן פורת, שהבת שלי מותר. אומרים חז"ל, בוא תבין מי זה היה שלמה המלך. תבין למה השם חיכה לספר הזה יותר מכל הספרים. ולמה אהב אותו יותר מכל הספרים בעולם. שהשירה הזאת, אין כשירה הזאת. שכל השירה שיש, כל התורה היא קודש. תבינו, כל התורה. מה נאמר למשה? אז ישיר משה. הוא שר? דוד. מזמור לדוד, כולם, אה? ואברהם, ויצחק, ויעקב, וכולם היו שרים. אומר הקדוש ברוך הוא, כל התורה שהורתי, כל השירים שהורתי, כל מה שהורתי, קודש. ספר תורה נקרא קודש. כל הספרים נקראים קודש. אבל יש ספר אחד שנקרא קודש קודשים. זה ספר שיר השירים. למה? ופה זה החלק השני של השיעור שאני אחלק אותו גם לשתיים. בסדר? אנחנו ככה ניתן עוד איזה חצי שיעור, שאת החצי הזה נחלק לשתי רבעים. רבע אחד יהיה הפרק הראשון של שלמה המלך. הרבע השני שלי תהיה כזה, אולי יהיה כזה, יהיה קצר יותר, יהיה החלק השני של שלמה המלך. ואולי כולנו פה נבין, הנשים היקרות, הגברים, אולי נבין למה השיר הזה הוא שיר שנקרא לא קודש, הוא נקרא שיר כל השירים, והוא נקרא קודש קודשים. אומרת הגמרא, שלמה היה מצליח, משגשג, שפע, הכל פועל, עסקים, מיליונר, בשפה שלנו, מולטי מילי טריליארדר. מה לא היה לו? הכל מהכל. ודבר שהוא לא פחות חשוב, אומרת הגמרא, לא היה יפה תואר כשלמה המלך. פניו מלאכיות. היה יוצא לו אילה. היה זוהר. כל מי שהייתה רואה אותו, בשפה של הרחוב שלנו, הייתה נמסה. איך? הוא עושה זהב על הרצפה, אומרת. כן. אנחנו דורכים על חולות? היה לו זהב כמו החולות. אומרת הגמרא, הכל היה לו. מה חשוב היום אצל כולם? לא עלינו. אבל רוב העולם מה היום מתעסק? כסף, נשים. נכון, ואצל נשים, כסף וגברים. כזה העולם היום כולם מתעסקים. הוא אוהב אותי, הוא לא אוהב אותי. הוא היה יפה בעיניו, אני לא יפה בעיניו. הוא לא אמר לי בוקר טוב כמו שזה. וזה אוכל את סרטים מהבוקר עד הלילה. חפש את כל היום, אהבה, עצומי. אם לא, התגדל והתגדל שבצהריים כבר השתבר שמו. כן, ככה, ומה מעניין אתה? יש כסף, אין כסף, כל החיים ככה, כן. אומרת הגמרא, הכל לא לשלמה. נשים, כסף, כל מה שאתה חולם, ארמונות, מלך. ואומרת הגמרא, חוכמת שלמה מכל בני קדם. חוכמת שלמה היא החוכמה הכי גדולה מכל מי שהיה לפניו. אברהם אבינו היה חכם. יצחק היה חכם, יעקב היה חכם,
כל רבותינו היו חכמים גדולים, היה חכם אחד יותר מכולם. זה הגמרא אומרת, לא אני, תורה אומרת. היה חכם מכל בני קדם. שלמה היה חכם מכל האנשים שהיו לפניו, מכל האבות, מכל הרבנים, מכולם היה. וממשיכה הגמרא ואומרת, וחכם מכל האדם, אפילו מיתן האזרחי, יותר מאברהם, עשיר מכולם, עשיר מכולם, עד שהקדוש ברוך הוא זיכה אותו לבנות את בית המקדש. אתם יודעים כמה עבדו בבית המקדש? רק אגיד לכם קודם כל איך הוא בנה את בית המקדש, מאיזה כספים. יש מחלוקת בין הקבלה לבין הפשט, יש מחלוקת במדרש, כמה אורוות סוסים היו לו. אז אנחנו נלך לפי הפשט, 40,000 אורוות סוסים. בשפה שלנו זה, בוא נגיד, שוק מחנה יהודה, תכפיל אותו בכמה? כפול 40,000, הכל שלו. אבי כפרה, לא היית רוצה? מי לא רוצה? ארי לא היה רוצה. יעני, שפע, סופרמרקט מיטל לשם שמיים שם בעם, מה אצלכם ביישוב אדם? זה שלמה אומר לך, עזוב אחי, הכנסה שלך זה לא מעשרות של איזה, עזוב אותך, כאילו, כפרה לך, קח ככה מתנה, עזוב, שחרר, אתה כבר, אתה ואבא, זה היה כאן, ביצורי תבליני השחר בירושלים? עזוב, יש לי את כל הארץ איתו, זה כל טוב, איזה מתקר לבריאות. שלמה המלך אומר את הגמרא, בנה את בית המקדש עם 70,000 נושאי סבל. ראית פעם פונים הסודנים? איך מראים לך מלט פה, מלט פה? זה כלום, הסודנים של פעם זה היו איזה סודנים, זה היה, זה לא הסודני, זה היה בנבני, זה משהו משהו. זה גור, זה לא, זה כל אחד, ארנולד שוואצנגר, לפני שנהיה בן 95. שתבח שמו לעד, זה היה 70,000 כאלה, כל יום בונים בית מקדש, זה משכורות. 80,000 חוצבי, הכל, 80,000, 80,000 בנאים, תפסנים. אלה שחוצבים, 80, תבינו, 150, היום אתה מחזיק בבית, בבנייה שלך, אני בתור כאילו שהייתי קבלן, אתה מחזיק 10 פועלים, אתה מרגיש, יצחק תשובה, אתה מרגיש פה 3 אנשים פרויקט, שם 4, פה 3, אתה יש לך 3 פרויקטים, אתה מרגיש שתבר שמו, אתה מרגיש, לא יודע מה השמות שיש היום, דמרי, שושן, לא יודע מה, לא משנה, אתה מרגיש תבר שזבר, אתה מרגיש תבר שמו. 150,000 פועלים כל יום. ארוחת בוקר, איפה אתם אוכלים? אני מאמין, יש כאלה אוכלים בבית, יש כאלה אוכלים ארומה, חלומי, חבטה, נכון? יש כאלה אוהבים את החרטה, אני סלמון, יש שטויות, נכון? אני אוהבת את הפנצ'וצ'י, פנצ'וצ'י, פנטקקוש, חרטוש, נכון? כל הזה. עכשיו, אוכלת ארוחת בוקר ב-300, היא מרגישה, היי, אז יש דבר, כאילו, אני לא בפלנטה, אני לא בכדור, איזה ארוחת בוקר חלומי, איזה חלומי, תחלה שתי חלומי זהו. שולחן של שלמה המלך היה 30 צון בקר. 30 צון של פרות, ארוחת בוקר, יעני, על הבוקר, אנטריקוט בגודל של השולחן, לכל אחד. איזה ארוחת בוקר, אה? לא חלומי, חלומי. אומרת הגמרא בשפה שלנו, אימפריה. אבל הקדוש ברוך הוא, שלמה לא נשאר לו חייו. איך כתוב? כי טוב יום בחצריך, מאלף בחרתי. מאלף בחרתי. אבא, מכל מה שיש פה, אין כמו היום הזה שאני בא לתפילה אצלך, שאני עובד אותך, שאני מברך על האוכל ששמת, לא משנה מה יש, אני מברך, איזה כיף זה אבא. אבא, אני אומר לך, עם כל הכבוד, אני לא נשאר לך חייב, כי טוב יום בחצריך. מאלף בחרתי. אבא, מכל מה שיש פה אני בוחר אותך. זה שיש פה תודה, אבל אני שלך. אומרת הגמרא, היה מקיים, כי את הנפש אשר יטיב איתה, תודה. זה צדיק, זה צדיק, זה צדיק גדול. אמר לו הקדוש ברוך הוא, שלמה, שם לך כבשים, פרות, 1,000 נשים מחכות. תבינו, כל מלך, יעני ולדימיר פוטין, חמינאי, גיג, איך קוראים לו? סיסי?
במצרים, איך קוראים לראש ממשלה של גרמניה? מרקל? דומה למקל מרוך, אה? נכון? ראש הממשלה בנימין נתניהו, בלבנון חסן נסראללה, בטורקיה רדואן, היו מתחננים אליו, שלמה, קח את הבת שלנו לאישה, נגייר לך אותה, תהיה לך צדיקה, שמורה בניילונים, 0-0 קילומטר יצא עכשיו, יצא עכשיו מהמפעל. אומרת הגמרא, 1,000 נשים לשלמה המלך, והשירות רבה לו. מלך! ואמר לו הקדוש ברוך הוא שלמה, אני אוהב אותך! כי אתה בוחר בי למרות הכל. טוב לי אבא, יום אחד, אבא, שנייה אחת בחצר שלך. להיות איתך בשדה, להתבודד. מאלף בחרתי. זה היה החלק הראשון היפה של שלמה המלך. אבל אז בא החלק השני. אמר ריש לקיש, בתחילה לא מלך שלמה המלך, אלא על כל העולם. בתחילה, פרק א', עד גיל 48, מגיל 12, שלמה במשך 36 שנה כנגד למד וב, מלך בירושלים אומר לו תודה. אומר את הגמרא, אמר ריש לקיש הקדוש, הבעל תשובה בין הגדולים שיש בכל הגמרא. אמר ריש לקיש בתחילה לא מלך שלמה המלך, אלא על כל העולם. ולבסוף מלך אלא על מקלו בלבד. אחד שמולך על כולם, בסוף היחיד שהקשיב לו, היחיד, היה המקל שלו. אתה מתאר לעצמך? אין סוסים, אין אורחות בוקר, אין אימפריה. יש לך מקל, והמקל הוא היחיד שאיפה שאתה שם אותו, הוא מסכים איתך. אומרת הגמרא, איזה תקופות היו לשלמה המלך. עד כדי כך שברגע, כערף עין, הקדוש ברוך הוא סובב את כל הסיבות להדיר את שלמה ממלכותו. תבין, ארי, אתמול אתה מלך. היום אתה אני, מרוד. אתמול 1,000 נשים רוצות לך. מ-1,000 נשים אחת לא מצאתי. היום שומעים שאתה מרוד, אני, הדירו אותך מכס המלך, מתקשרת לאבא שלה, פוטין, תיקח אותי הבית, אני לא רוצה אותו, הוא כבר לא מלך. כבר לא רוצה אותו. אומרת הגמרא ושלמה המלך, עדיין היה נאמן לקדוש ברוך הוא. עדיין היה נאמן. הגמרא מחמירה ואומרת, היום היה במסרת, מחר ירושלים. מירושלים מעלה אדומים? מעלה אדומים. יישוב אדם? יישוב אדם, ביתר עילית. ביתר עילית מודיעין, מודיעין בית שמש. בית שמש רמלה, רמלה לוד, לוד ראשון, ראשון באר יעקב, באר יעקב, יבנה, יבנה. חולון, חולון בת ים, בת ים, בתר תקווה, בתר תקווה, לא דר בעיר אחת, לילה אחת. היה כמו, אני דופק בדלת. היה נכנס, כנס. רוצה לישון קצ'ן. בבוקר מסתכלים, אומרים, אתה לא שלמה? כן, תעוף לי מהבית. 3 שנים בגלות, אומרת הגמרא. 3 שנים גולה מעיר לעיר, אני מרוד לבד. 3 ילדים היו לו, 2 בנים ובת. אין קשר, אין אישה, בודד, לבד, עזוב. אומרת הגמרא, ועדיין לא עזב את הקדוש ברוך הוא. ויום אחד הגיע לאיזה מקום וביקש את ודף. אמר לו, מה אתה כותב? אמר לו, שירה. התחיל לכתוב שירה. תפסו אותו עם השירה הזו. ואמרו לו, מי כמוך יכתוב שירה? יש מדרש שלם על זה. בוא נכנס לזה. זה שיר השירים רבה. מי אתה שתכתוב שירה? אתה מזכיר את שם השם? אנחנו נערוק אותך. קראו לו את כל השירה. קראו אותו לגזרים. אין השם פה. אין אלוקים פה. אין, אני ארוג אותך.
אומרת, הגמרא שלמה ראה שאפילו שירה לא יכל לכתוב, המשיך לנדוד, ובא לבן אדם שראה אותו, אמר לו, אתה יכול להביא לי את ודף, אמר לו מה? אומר לו, יש לי אישה יפה, שאני מתגעגע אליה מאוד, רוצה לכתוב לשיר. יש כאלה שקוראים לשיר השירים, יש שם מילים קצת שלא, אנשים לא מבינים אותם ככה, הם לא מבינים למה, למה? כי שלמה לא יכל להתבטא. כלפי הקדוש ברוך הוא. לכן כמו שאמר פה האח הגדול שלנו. אבא של אבי. כן? אני היקר. השתבח שמו לה. אני אומר לך, השם מדיע, אתה לא נראה בכלל אבא שלו. יש לך עצב, אברהם ואמא. אתה נראה בחור צעיר מאוד כפרה עליך. השם ישמור אותך, שתמיד תראה השתבח שמו צעיר. גם בנפש. ואז מקש את. מקבל דף, והוא מעלה את כל מה שהוא עובר, את כל האהבה לקדוש ברוך הוא. רפדוני, אני אוהב אותך, כל אהבה. תבינו, רק מילה אחת, חבצלת את השרון. אם הייתם מבינים מה הפירוש, אם היינו מבינים מה הפירוש הזה, אני משחק אותם מבין, אני לא מבין, כן? רק אם היינו מבינים מה הפירוש של חבצלת את השרון, לא היינו יושבים פה עכשיו בשקט. אל תראוני שאני שחרחורת. ששזזת, אני אשם, אל תראה, אל תראו שאני שחור. זה השמש, רק על זה יש ספרים, טונות של ספרים. על פס, על... קטנה, קטנה. אתמול הבנו מזה. מים רבים לא יוכלו לחבות אהבה, ונערות לא ישתפו. ייתן איש את כל און ביתו באהבה, בוז יבוזו לו. רק על ה... על הפסוק הזה יש לנו טונות של ספרים. אבא, הוא מתחיל לקחת את העת ודף. הוא לוקח את העת ודף. אחרי שהיכו אותו והרביצו לו וגילו אותו, הוא לוקח ברגים האחרונים שלו והוא אומר, והוא כותב לבור העולם, מצאוני השומרים. השומרים מצאו אותי. הסובבים בעיר, רדפו אחריי כולם, הלשינו עליי, הביאו אותי למחוזי בבגץ. כן, השפילו אותי, רמסו אותי, הלשינו עליי השמאל הקיצוני. לא הביאו לי מה לשתות, לא לאכול, אני מקבל מתנה, זה הסוף שלי. גמרו לי את הצורה, שפכו את דמי. במה לקחו לי הכל, ביזו אותי. אומר שלמה, הכירו אותי במכות, בפצעים קשים. הייתי על הרצפה מדמם. אומר לך תודה אלוקים. אומר שלמה המלך, הכרוני. אבא, איזה מכות קיבלתי. כל הגוף שלי פצעוני, כל הגוף שלי פצעים. אני בקושי התקלחתי, בקושי נתנו לי לחיות, בקושי מים לשתות. איי, אבא, אבא, בוכה שלמה המלך. הוא לוקח את העט והדף וכותב לו אות-אות באהבה. אומר לו, אבא, איזה פצעים, איזה מכות. אבא, כל נועה, כולם עזבו אותי, פתאום אני כבר לא יפה. איך הייתי יפה בעיני, אמרה לי, איזה חתיך שלי, חיים שלי. כפרוני, פרפרוני. זרקה אותי כמו מקרוני, העיף אותי, אמרה לי, אני לא רוצה אותך יותר, כולם אבא, כולם, כולם, כולם. ממלך נהייתי כלום, מי שולט על כולם אפילו, רק על מקל אבא. והתחיל לבכות שלמה המלך והוא כותב, אבא, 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 אומר לו אבא, עוד משפט אני אומר לך ואני הולך. אבל את המשפט הזה אני חייב שתשמע אותו. הוא הכי מתאים למשפחת פרץ במבשרת. אומר שלמה המלך, תן לי, תן לי, תן לי עוד יום. שים לי עוד טיפה בקולמוס ככה עוד יום, תן לי לכתוב עוד מילה. ואז הוא כותב לבורא עולם, אבא. אומר, אני זה שאתה, אתה קח את הפתק הזה, תעביר אותו לבורא עולם, אני לא אשרוד. אבל אם תמצאו את דודי, מה תגידו לו? אבי, אם תמצא את בורא עולם, מה תגיד לו? שחולת אהבה אני, שאני חולה עליו. אם תמצאו את הקדוש ברוך הוא את בורא העולם, אתם תמצאו אותו, תעבירו לו את מה שאני כותב, שעם כל המכות שאני עובר, כל האיסורים שאני עובר,
עם כל הטרדות, הקושי, אין לי מה לאכול. אנשים ביזו אותי, מבזים אותי, מפרקים אותי, אני כבר חולה, אני על ערש דווי. אני רק בקש ממך, אתה, שבאת לי את העת ודף, היית רחמן איתי. אם תמצא את דודי, את הקדוש ברוך הוא, מה תגיד לו? תגיד לו דבר אחד ממני, שחולת אהבה אני, שאני חולה עליו. אני אוהב אותו, אני בחיים לא יעזוב אותו. זה מה שתגיד לו. אבא, מה שאתה עכשיו בוכה שלמה המלך בכה וכתב, תגידו ברור עולם שאני חולה עליו. אני לא בחוץ אלא אומרים, אני חולה עליך, אני חולה עליו, אני מוכן להיות חולה למען הקדוש ברוך הוא, רק שידע שאני אוהב אותו. כמה שלא יליק השארי, כמה שלא ילחלכו עליי, כמה שלא יבזו אותי, כמה שלא ימציאו עליי המצאות, כמה שלא ישפילו אותי, כמה שלא ירמסו אותי, כמה שלא. אבא, הכל ממך. אבא שלי קיבל הכל ממך. אבא שלי דוד הכל אמר, הכל ממך. ואני? אבא שלי תמיד חלם שאני, איך אומרת הגמרא? רב אמיתי, חולם שתלמיד יהיה גדול ממנו. ואבא אוהב, חולם שבנו יהיה מצליח ממנו. הוא אומר, שלמה המלך, אבא שלי חלם שאני אהיה מאמין יותר ממנו. אני חייב להגשים את החלום של אבא. אז בורא עולם, הנה, העברת גם אותי ניסיונות. ולא רק שאני הודיתי לך לטובות, אני אוהב אותך יותר במכות. אם ימצאו אותך, אבא, אתה שומע אותי. רק אם אפשר שתמצא את השיר הזה ותעביר אותו הלאה, אני רוצה שכולם ישירו אותו רגע לפני שהם נחים. שבת זה מנוחה? אני רגע לפני לבוא לנוח אצלך. אני רוצה רגע לפני המנוחה שתדע, שעם כל הפצצות שהבאת לי, המנוחה שלי זה רק אתה, אני חולה עליך, אבא. נוח לקדוש ברוך הוא, שנכתב שיר השירים יותר משנבראו שמיים וארץ. כל השמיים וארץ שבראתי זה שלי, לקרוא, הרי למה תורה היא קודש? אומר הקדוש ברוך הוא, כי תורה אני הורדתי לך. אני בדי תורה, הורדתי לך. זה קודש. אבל שאתה עובר פצצות, ואתה בן תורה, אתה יהודי, ואתה כותב לי שיר כזה, ואתה מעלה לי, זה כבר לא קודש, זה קודש קודשים. אבא, הלוואי נכתוב שירים כאלה לקדוש ברוך הוא. יש לי ילד, כמו שתי הילדים האלה שאני אוהב, יש לי עוד ילד כזה באליפלת. אליף שמלקה. אמא שלו לפני ככה שנתיים, בערך פלוס מינוס, ונפטרה. הוא מגיל 26 ומשהו, בלי אמא. הילד הזה, לומדתי הרבה חברות, אני ממש אוהב אותו. אני רואה, יש לי אהבה, לילד הזה אהבה מטורפת. והוא מראה לי את היומנים, שמה שאימא שלו כתבה בזמן שהיא הייתה במחלה. היא הייתה עם הקרנות, ועם הטיפולים, ועם הזריקות, ועם הקושיים, ובקושי נושמת ורואה. הוא אומר, הרב, אני נשבע לך שתי דברים, אני זוכר. היא הייתה מחזיקה את הטלפון ושומעת שיעורי תורה שלך, ובין לבין לוקחת את היומן שלה, היא הייתה מורה, והייתה כותבת ביומן למעלה, בורא עולם, מה שלא תעביר אותי, אני אוהבת אותך. בורא עולם, אני תמיד שלך. בורא עולם, בורא עולם, אבא, אתם תראו את היומנים שהיא שירה? שמחה בת רובידה. זה יומנים של אהבה לקדוש ברוך הוא, לא בשעה שהילדים שלה מתחתנים. בשעה שהיא שוכבת על ערש דווי ויודעת, עוד שנייה אני פוגשת את אלוקים. אבא, גם ביסורים האלה, אבא, אני כותבת לך שירה. זה הניסיון שלנו. אין יהודי שלא הגיע לגדולות, בלי שעבר ניסיון, ולא עבר שירים עם תודות. מתי? בקשיים הכי קשים בחיים. קשה לך? אתה אומר תודה. כשם שמברכים על הטובה, כך מברכים על הרעה. כשאני קורא את זה, אני אומר לכם, אני קורא את זה, אני בוכה. כמו שאבא שלך עכשיו בכה, אני פשוט מול מצלמות, אותו לא רואים. אבל אני בוכה. אבי, כמו שהעיניים שלך דומות, אני הייתי בוכה. אני הייתי בוכה שהייתי... אתם יודעים, לפעמים אני קורא שיר השירים, ואני אומר, אם היינו מבינים מה כתוב שם, היינו בוכים כל השיר השירים.
היינו במוצא שבת סיימים אותו מרוב הבכי. קודש קודשים. למה קודש קודשים? כי אני הקטתי אותך, אתה שתקת. סברי מרנן, חיים. כוס ישועות תשא, ובשם השם אקרא. ברוך אתה השם, אלוקינו מלך העולם, בורא פרי הגפן. למה על הגפן אני מברך? למה לא על הוודקה? למה לא על הקורונה? למה על הגפן? כי גפן בשביל להביא אותו לשולחן, לשים אותו בבקבוק, לשים אותו בתוך הכוס ולקדש עליו, הוא עבר עינויים, הוא עבר השפלות, הוא עבר דריכות, הוא עבר יסורים, הוא עבר חנק, הוא עבר פצצות, הוא עבר עד שהוא נהיה יין. ספר תורה רצתם להכניס היום? אתם תכניסו אותו בעזרת השם? לפני ראש שנה, ככה אני מבין ממך. על מה כתבו את הספר תורה? על איזה אור? על מה? אור. איזה אור? בהמה, נכון? בהמה מה? של מה? פרה. למה פרה? כי פרה כל פעם שחלבו אותה, שתקה. פרה עושה הבוקר, בואו תחלבו אותי. למה שאני רוצה להטיב איתכם? היו חולבים את הפרה? היא הייתה שותקת. ולפני השחיטה שלה, הפרה הייתה שותקת. אומר הקדוש ברוך הוא, פרה שחולבים אותה, מקים אותה. ראיתם פעם את העגל הקטן של הפרה? אני פעם הייתי עם הרב ליאור כחלון, הייתי איתו בצפון, אני הוא אבי סוויסה ועוד בחור, נסענו ביחד לצפון. אני פעם בכל יום, כל יום ראשון הייתי נוסע עם הרב במשך הרבה חודשים. אחת התשובה של לפני 10 שנים, 9 שנים, 8, שנתיים כמעט, כמעט כל ראשון עושים לצפון. פעם טבריה, פעם טבילה בחוף נפרד בזה. הרב ליאור ואני היינו חברים, ממש חברים, לפני הכל היינו חברים. השתבח שם, אני זכיתי, אני אוהב אותו אהבה גדולה. ויום אחד עצרנו לשתות קפה קטן, הרב ככה, קפה קטן. ויום אחד הסתכלנו למעלה לתוך הר, אני והרב יש לי תמונה של זה. אם ככה, אם ככה אפשר יהיה בזה לזה, זה, יש לי תמונה של זה עד היום, צילמו אותי, יש לי תמונה של זה. עם הרב שם עומדים, הרב ליאור היה מופעל, ככה, אמרתי לו הרב, מה, למה הרב ככה בלם? אמר לי, רבי רונן, אמרתי לו, מה רבנו? אמר לי, תסתכל על הפרה, תסתכל. אמרתי לו, מה יש שם? אמר לי, תראה רק מהפרה הזאת כמה אני לומד. אמרתי לו, מה אתה לומד? אומר, תראה רק, אתה רואה את העגלון הקטן רק נולד. אתה רואה איזה מכות הוא מביא לי אמא שלו כדי לחלוב. אתה רואה איזה נגיחות. אני אומר לו, מה, ואתה רואה, הפרה לא זזה. איזה מכות היא סופגת. ככה אמר לי הרב ליאור. לא אשכח את זה, זה תמונה שאני לא אשכח בחיים. אמר לי, תראה מה זה אמא יכולה לסבול למען הבן שלה שמרביץ לה כדי ללך לאכול. כשאני לומד מה זה פרה, אני לומד שהפרה סופגת כל השפלה. לא ברוגז עם הפרה, לא מקפידה לפרה השנייה שלקחה לה, נותנת שיחלבו אותה וגם נותנת שישחטו ויהנו מהאנטריקות שלה. יש לה גם נתח קצבים. בגלל שהיא כזאת, אומר הקדוש ברוך הוא, תכתבו עליה ספר תורה. משפחת פרץ, כל מה שאתם עוברים, פרצו גדרות. איזה גדרות? של אמונה שאי אפשר להסביר אותה. שאת השיעור הזה כולו. אנחנו מקדישים לאימא. לרפואת? לרפואת? לינדה? בת דניס. שקדוש ברוך הוא ירפא אותה רפואה וחיים, ויהיה לה חיים ארוכים, שלווים ושמחים. לרפואת אשתך, מה השם? דונה בת פני. דונה בת פני. שיהיה לכם בעזרת השם רפואה וחיים, אריכות ימים ושנים, שאבא פה, וכל השכנים, החברים המכרים, הילדים האהובים שלי פה, שלומי אחי הקטן, אילן, אח שלנו האהוב, שמוסר נפש כל יום, אני מעריך ואוהב מאוד מאוד, מאוד מאוד, לא מובן מאליו, לא מובן מאליו. לא מובן מאליו, לעזוב את הבית, לצאת לפני שעתיים, לבוא, להתארגן, להכין, לקפל, לאסוף, לחזור, לא מובן מאליו. יום יום, עובד בבוקר בעבודה שלו, עובד בערב בעבודה השנייה שלו. ככה גם שלומי וכל הארגון הזה. עובדים, עובדים ועובדים קשה. למען שלעם ישראל יהיה עוד שיעור בבית. אני מודה לכולכם, בשר ציון. אני מקווה שהתחזקנו. אני מקווה שההגעה שלי הייתה שווה לא פחות מתהלוכת הספר תורה, שכמו שאנשים נהנים מהספר תורה, אני מקווה שמקביל התחזקנו מהספר תורה שיוצאנו עכשיו החוצה. אני מודה לכם שהייתם, אני מודה לכל משפחת פרץ, אני מודה לך אבא יקר. ואני הבאתי לנכד שלי, אם תקרא את זה, אז תזכה את זה, תתן זה לדושה. מה זה, זה מה? הקלף. בשביל מי? למנצח, לנכד שלי, זה היה לי בן דונה.
השתבח שם. השתבח שם. תראו איזה מתנה, סבא מביא לנכד. היום סבא מביא לנכד אייפון. היום סבא מביא לנכד, אולי מביא לו איזה תמונה של אני לא יודע מה. אבל יש סבא, סבא פרץ. שמשיך את דרך החסד של אבא שלו גם כן. שהוא היה אנשים סבא שלו, אז ככה, והמשך גם את זה. השתבח שמולד, תאיש מיוחד. וזה המתנה שהוא הביא לנכד שלו. קלף עם המזמור למנצח בנגינות, מזמור שיר. שגדולו לא אומרים שאם קוראים אותו, לפי הצורה של המנורה שלו, זה סגולה להרבה הרבה הרבה סגולות בחיים. אני לא אכנס לזה עכשיו, זה עוד כמה שיעורים קדימה. אז אני גאה בכם, ואני אוהב אתכם. זכית שיש לך סבא כזה, ואני בטוח שלא סתם זכית, כי מסבא כזה יוצא אבא כזה, ומאבא כזה חייב לצאת בן כזה. ובעזרת השם שתמשיכו את כל השושלת של החסד, אהבה, וכשמכם אברהם, כך יהיה מעשיכם. חסד, נתינה, צדקה, אהבה, והפצת התורה לכל העולם. מעתה ועד עולם, אמן ואמן. ברוכים תהיו. אני מודה לכל המשפחה. אני מודה על הזכות להגיע ולדרוש דרשה בפני עולם שלם, עולם יהודי שלם שצופה בנו. מי שרוצה להזמין שיעורי תורה, מוזמן עכשיו 050-63-222-263. קהל קדוש, אני אוהב אתכם. דעו לכם שפעם ראשונה שהייתי מבשר ציון, זה שאלי יוחנן היה גר פה, אלי יוחנן היה גר פה לא רחוק מכאן, דרך אגב. איפה שאתם גרים, אלי אגר לא רחוק, היה לו את ה... אני הייתי פה פעם בגיל צעיר, עוד איתך לפני 20 ומשהו שנה, 20 שנה בערך, פלוס מינוס. הייתי אצלו פה בבית, היה לו את ה-BMW כחולה בחוץ 528, הוא היה עדיין שחקן בביתה, ואני זוכר את זה כאילו זה היה אתמול. השתבח שמו. אז מבשרת, עשיתי פה תיקון, אני לא זוכר אם באתי בשבת או לא. תיקנתי את ההגעה שלי היום למבשרת, ואמרתי לשלום, אם אני לא טועה, הבית של אלי היה ממש פה, אחר כך הוא מחר, ועבר לתל אביב וכו' וכו'. אני אוהב אתכם. אני אוהב את המשפחה הזו. אני אוהב את העיניים הטובות האלה. טוב עיניים. אולי נגמור את הדבר אחד, ככה, לגבי, שלגיד זכות על שלמה המלך. כן. במצרים, שעם ישראל, כל, מי היה משה ועד כולם, שאלו כמי מקל, זה היה כבוד מאוד גדול. אמת. כל מיני, במצרים כל מיני מקל, לא? נכון. זה היה עזר בו. נכון. כשאמרו בסוף, מתקן המקל, זה הקדוש ברוך הוא רצה להגיד לו כבוד דרך המקל. אמת. ככה גם אהרון אביו היה עם מקל, וגם משה, ואז גם שלמה עם אמת. נעם לועז מביא את זה, וגם שיר השירים רבה מביא, שהמקל של שלמה היה מכבודו של שלמה המלך. שהיה לו כאילו גם לעזר. לא, לא, כפר עליך, אבא, אם הייתי יודע שאתה כזה חכם גדול, אני הייתי בטוח שאתה חכם, אבל כזה גדול, כמו שאני אותך לידי, או שהייתי יושב שם ושומע אותך דורש. אבל הזכות שלי הייתה לדרוש בפניך, ואתה יודע, לא משנה כמה אני אדע. ריגשת אותו לב והתחזק. תודה, אבל לא משנה כמה אני אדע. אני עוד אזמין אותך בלי נדר, בהרבה שמחות לדעת השם. אמן, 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 אני תמיד איתכם. ולא משנה כמה אני אדע, אני רוצה להגיד לך מה שאני מרגיש באמת בלב שלי. משנה באבות אומרת שמשה העביר לישוע את התורה, וישוע למי? לזקנים. אז לא משנה כמה תורה נדע, וכמה נהיה, אנחנו אפילו לא בדרגה של כלום, אני כלום. אבל יושב מולי זקן, מבוגר ממני, אפילו לא רק ביום אחד, שנראה ממש טוב, השתבח שמו, יש את הבחור, הוא בן 60 לא נראה בכלל. אני לא יודע כמה אבא, הוא לא נראה בכלל. אני רוצה להגיד לך שבחוכמתך ומחוכמתך וממעשיך, כך זכו בניך ונכדיך, ומה שרואים בבית הזה, זה פרי התוצר של הסבא שלך. ועכשיו הייתה, והוא עושה לי כל השבוע שאלות, ככה נסיים יפה. שהוא יגיד לנו מי הייתה אשתו של ישוע, וכמה אלו ילדים? ואיזה, מה הוא קיבל לנו בתפילה ישוע? זה הוא שלא בירך. זה הוא שלא. ישוע התחתן לרחב. אמן. התחתן לרחב. היה לו איתה שלה מנות. והוא תיקן, הרי הוא משבר. נכון. נכון. בטח החידוש על החידוש. בבקשה. הגמרא אומרת, שיבוא משיח, לא יברך אברהם, כי יצא לו ישמעאל. לא יברך יצחק, כי יצא לו עשיו. ויעקב, לא יברך. לא יברך. טוב, ואז בזה ואמר אני לא יברך, וזה אמר לא יברך, וזה אמר לא יברך, וזה אמר לא יברך, ומשה אמר אני לא יברך. ואז אמרת הגמרא, וגם ישוע אמר שאני לא יברך. שאלו דווקא ישוע, למה אתה לא תברך? הוא אמר, כי אני עולה רק בנות, לא עולה בנים, אז לא רואה לברך.
נכון שיצאו לי נביאים ונביאות, אבל זה נכדים ונכדות ונינים. אבל אני הבאתי רק בנות, 7 בנות הבאתי מרחב. לא הבאתי בנים. ודוד שראה את הכוס אמר, מה, אני ראוי לברך. אמרו לו, למה? אמר לו, כי כל משבר וגלים שאני עברתי, אמרתי תודה לקדוש ברוך הוא. הבן שלי רדף אותי. זה לא שהבאתי או לא הבאתי, אבל רדפו אותי, קיללו אותי, פצעו אותי, ויותר מזה, אני רואה מסיבה אחת, כי כל משבריך הבא וכל גליך, כל הגלים בים עברו עליי. לכן אני אברך סברי מרנן. רבי חנניה בן הקשה אומר, הצעה הקדוש ברוך הוא זכות ישראל. ולפיכך רבה להם תורה ומצוות שנאמר, אדוני חפץ למען צדקו. יגדיל תורה ויאדיר קדיש.